בוקר טוב, שעה 10 בבוקר, אנחנו במגדל העמק, בתחרות הירי הראשונה מסוגה בעולם מבוססת רוני. אז מה הולך להיות לנו היום? הרבה גברים, הרבה נשקים, אבל אני הולכת להראות למי יש באמת אחר באגו. קדימה, שוטגן. אנחנו הקמנו את המטווח הזה לפני 3 שנים עם מתקן הכשרה. המתקן בנוי מכך שיש לנו שני מטווחים של 50 מטר. זאת אומרת, חניך שמגיע לפה, מתחיל כיתת לימוד, עובר קרב מגע, עובר מטווח, ובסוף כל התהליך אנחנו כבית ספר מנפיקים לו את הרישיון לשאת בנשק והוא מקבל מאיתנו את התעודה. איזה כיף! כשהתחלנו לפתח את המוצר הזה, חשבנו על אזרחים שאין להם רישיון לנשק ארוך, שיוכלו להכניס את האקדח לתוך המערכת הזאת ובעצם להיות יותר מדויקים ויותר מרתיעים. בעצם פותח בצורה הזאת, מכניס את האקדח פנימה, סוגר, סוקר פין אחד מאחורה, פין אחד מקדימה. סך הכל זה קל, אני יכול לעבוד איתו גם יד אחת, אני יכול לראות יד אחת, אני יכול לראות בחירום בלי לפתוח את הקאט. האירוע התחיל כמשהו סתם בשביל הכיף, ככה שהחלטתי לבנות אותו בתור אירוע קטן, תחרות קטנה, משהו ראשון ככה בעולם שלא היה, אחרי שניסינו את הרוני והתלהבנו באופן אישי, ולאט לאט זה גדל, נוספו חסויות, נוסף חסות מהמגזין קליבר קרבי שתמך בנו, המטווח החליט לארח אותנו והחלטנו להפוך את זה לאירוע גדול, להשקיע ככה, לעשות משהו יפה באמת שיזכרו אותו הרבה זמן, ומפה אפשר להמשיך הלאה. תודה שתשדרג לי את הנשק ותהפוך אותו להכי טוב בו. גילי, בתור גבר, מה ממכר בהרגשה הזאת של לעמוד עם הרובה בעצם זה שאת יורה ופוגעת ואת רואה שאת מגיעה לתוצאות, נותן איזשהו סיפור. ניקח אותך לברוך, מדריך הירי שלנו, הוא ייתן לך לראות. נלך לראות מה עשינו? יאללה. יאללה. יש כבוד, אבל על הזמן. לא מבייש אף אחד, הוא כבר לא יחזור הביתה היום. זאת אומרת, עכשיו אני אוכל להראות לבעלי בבית who's the boss. כן, לגמרי, לגמרי. טוב חברים, אחרי שלמדתי לשלוט בנשק, ואחרי שנים שאני מתפקדת בתור דוגמנית בעולם ההלבשה התחתונה, אני חושבת שזהו. הגיע הזמן סוף סוף להיכנס לעולם התחתון האמיתי. היה לי כיף, אני חוזרת להתאמן.